סבתא שלי, שתיבדל לחיים ארוכים, שהיא עושה 7 קילו מטבוחה, מה אתם חושבים, שהיא מקלפת עגבנייה, עגבנייה? היא לוקחת עגבנייה, ותודה לך, סבתא כפרה עלייך, חורצת, ממש איקס קטן, לא אל עובי הבשר, אבל ממש ככה, בתקרת העגבנייה, 1, 2, איקסוש, והנה יש פה עגבנייה יפהפייה נוספת, אני עושה איקס, ואני שופך מים רותחים על העגבניות. והחמודות האלה, יפה, כיסינו. החמודות האלה ינוחו במים הרותחים, מה שנקרא חליטה הזריזה, בערך דקה וחצי, שתי דקות, לא יותר מזה. ואחרי דקה וחצי, שתי דקות, אני מעביר אותן למי קרח. וככה זה נראה אחרי שתי דקות במי קרח. שימו לב, אין פשוט מזה, העגבניות פשוט מתקלפות כמו בננה. עכשיו, איזה כיף שלא יהיו לי קליפות ברוטב.